אוקיי, בוקר טוב, שלום לכולם, בואו נראה שאנחנו בעניינים, אני מקווה שכן, ושומעים אותי בבית, חבר'ה, אם לא שומעים אותי בבית, תגידו, זה הזמן, אנחנו ביסודות המימון שיעור מספר 4 כבר, ואנחנו רוצים לעבוד לא מעט על פתרון מטלת הבית, גם לחדד פינות, גם מי שהוציא 100 אולי שווה לבדוק לגבי התלבטויות שהיו, ואז להמשיך ולהעמיק ולהגיע לסיטואט קצת יותר מורכבות בהקשר לערך נוכחי, בעצם בהקשר לחישובי שווי. חבר'ה, אם אפשר, מי שצופה בי עכשיו בבית, שייתן לי איזושהי קריאת כיוון מהצ'אט, שהכל בסדר, שהכל לא בסדר, או כל אמירה אחרת שתעזור לי להרגיש יותר טוב. השתקת אותנו, אתה לא שומע אותנו. בסוף זה גם יוקלט, ויהיה לכם כלי רב עזר בהקשר הזה. אז הנה, אופר אומר לי שהכל בסדר. זה בדרך כלל הכל בסדר עד שאני מתחיל ללמד, אז זה סטנדרטי. בואו נשתף מסכים ונתחיל לעבוד. הפעם אני הייתי חרוץ והקלאסרום עודכן בצורה בסיסית עוד לפני המפגש, העליתי גם את הלינק וגם עוד כמה דברים, אז בואו נראה איך זה יעבוד. ניכנס לפה, ניכנס לקלאסרום, ניכנס מהמבט שלי, ניכנס ל... אתם ברופינו, פוף, אתם פוף, רופין פוף. ובואו ניכנס לקלאסוורק. קודם כל שאלו אותי קודם, לפני תחילת ההקלטה, איפה נמצאת ההקלטה של המפגש הקודם. אז אם אני בתוך לקצ'ר 3, ואני לוחץ על זה, אז אני רואה עכשיו שני קבצים. גם קישור ליוטיוב של ההרצאה, וגם את הקובץ עצמו. בסדר, אבל זה טוב לדעת. היום אנחנו במפגש 4, גם כאן יש שני קישור אחד למפגש החי הזה, ובנוסף את הקישור לחומר של המפגש, מי שרוצה להיכנס אליו או רוצה, מוזמנת. ואנחנו נתחיל לעבוד. וואו, איזה כיף! נגדיל קצת את המסך, נראה מה קורה. ושוב אני רוצה להגיד שבאופן כללי אנחנו רוצים לדבר היום על חישובי שווי. לא הרבה יותר מזה, לא הרבה פחות מזה, ערך נוכחי לסוגה ועם התאמות תקופה ועם חילוצים של גדלים כלכליים, ולאט לאט אנחנו ניקלע לעוד ועוד סיטואציות כלכליות מעניינות בהקשר הזה. נגדיל קצת את המסך, כדי שיהיה נחמד, והנה מתחילה העבודה. חבר'ה, התוכן האקדמי של המפגש הזה כקודמו הוא חישובי ערך נוכחי, הידוע בשמו בלעז, PV או Present Value. נדבכים רבים של הקורס יעסקו בערך נוכחי, ב-Present Value, בעיקר בהקשר להשקעות, לכדאיות, לשווי, למחיר. כרגע אנחנו בכובע מאוד מצומצם בתחולה שלנו, אבל לאט לאט אנחנו נרחיב ונראה עד כמה נושא הזה מרכזים, וריאציות. וברמה המנהלית המפגש הזה יחולק לשני חלקים. בחלק הראשון אנחנו נטפל במטלה 3, נפתור אותה בשלמותה, אתם תוכלו לשאול גם דברים שעלו לכם או התלבטויות בדרך, ובחלק השני אנחנו נרחיב ונדון בעוד יישומים. אני עשיתי עבודה והעתקתי את כל הנתונים הרלוונטיים של המטלה גם לפה, כדי שיהיה נוח לראות, הכל במקום אחד. במקביל מה שאני אעשה במסך השני שאותו אתם לא רואים, אני אפתח את הסטטיסטיקות הרלוונטיות. אתה יכול לעשות שגם נראה אותו. סליחה? אתה יכול לעשות שנראה? לא, לא צריך. מספיק לי את זה. ואני רוצה להיכנס פה רק כדי להגיד לכם מדי פעם כמה אחוזים צדקו בכל שאלה. רגע, סליחה. אז תכף נראה, ואנחנו מיד נתחיל בשאלה הראשונה. מה התחלת להגיד לפני זה? להגדיל עוד. בואו נראה, 150 לא מספיק טוב לילד, אז נעשה 200. אוקיי. This is better, אני מקווה. וניכנס פה. אמרנו קוויז 3, ובואו נראה את הסטטיסטיקות בעוד רגע. אוקיי. השאלה הראשונה, שאלה יחסית נחמדה, והיא שואלת, חבר'ה, מה המחיר המקסימלי שתסכים לשלם היום, שזה בעצם במילים אחרות ערך נוכחי, בעד נכס שמשהו ייתן לך זה 15,000 שקלים בתום כל שנה, 7 שנים, חבר'ה, כמספר השנים שיעקב עבד עבור רחל ואז קיבל את לאה, דפקו אותו, עם הריבית השנתית האלטרנטיבית היא 8%. קודם כל, כמה ענו נכונה על השאלה הזו, אני רוצה לבדוק, מה?
כולם ענו נכון. אז בואו נעשה את זה יחסית ברפרוף. שוב, מי שלא יודע או רוצה הסבר יותר מפורט, שיעצור אותי, אבל באופן כללי יש לנו כאן הגדרת פרמטרים מאוד פשוטה. יש לנו את I אחוז, או את ה-rate, ויש לנו את ה-n per, או את ה-n, ויש לנו את ה-pv, ואת ה-payment, ואת ה-fv, והערכים הרלוונטיים הם כמובן מה? בואו עזרו לי רגע. 8%, מצוין, מספר תשלומים 7, התשלום התקופתי הוא נכון מאוד, 0 אין בומבה בסוף, מצוין, והתוצאה מתקבלת היא, רבותיי, 78.096, זה יוצא בסימן שלילי בדרך כלל, אם אני עושה את זה במחשבון הפיננסי או באקסל, וזה נובע מהעובדה שזה סכום שבעצם נסכים לשלם בעד הנכס, לכן בסימן שלילי, אז התשובה היא כמובן ג' יופי. כולם ענו על זה נכון, אז אלא אם כן אתם רוצים לעצור אותי מסיבה כלשהי, אני אמשיך לשאלה הבאה, שאלה מספר 2. כן. אוקיי. שאלה 2. שאלה 2. היא שאלה שבה היה טועה אחד, מעניין אם הטועה האחד הזה נמצא איתנו היום ומוכן להתוודות. מהו המחיר המקסימלי שתסכים לשלם היום בעד נכס שצפוי להניב לך 20,000 בכל שנה, 15 שנה, אם הריבית השנתית היא 8%, אבל יש גם בומבה חד פעמית בסוף של 100,000. רבותיי, ההגדרות כאן זהות לגמרי מבחינת הרעיון. ההבדל היחידי הוא שפה יש עוד תשלום עתידי חד פעמי שמוזן ב-FV כמובן, נכון מאוד. הריבית אותה ריבית, 15 תשלומים, הפיימנט עצמו הוא כמה? 20. והתשלום החד פעמי בסוף הוא בהגדרה 100. אני קיבלתי שהתוצאה היא 202714, כלומר תשובה ד', אני מקבל אותה בסימן שלילי, זה סכום שאני מסכים לשלם בעד הנכס. בוודאי. בואו רק נסמן שזו תשובה ד', שמבחינת הדרך עבדנו ככה. רגע, לאט לאט, לאט לאט. ביקשו שאני אחזור, אז אני אחזור לרגע בהדרגה, ואז נענה לשאלות ספציפיות. שנייה. הרייט שלנו הוא בעצם בהגדרה שיעור הריבית האלטרנטיבית, והוא נתון. האנפר שלי בהסדרות זה בעצם מספר התשלומים, שהוא כמספר השנים. במקרה הזה, נראה בהמשך אולי מקרים אחרים. ה-PV זה הערך הנוכחי או השווי, שהוא הסכום המקסימלי שנסכים לשלם היום לפי ההגדרה. הפיימנט, זה בעצם התשלום התקופתי או השנתי הסדרתי, 20,000 כל שנה, וכאשר ישנו תקבול חד פעמי בתום התקופה, חוץ מהסדרה, הוא יוזן ב-FV. זה מבחינת הפירוט של כל הגדלים, אני איתך גברת ארוך. לא, יש לי שאלה כללית, כאילו, אני עכשיו מוכרת בדיוק מה אני אגיד, לא יודע מה אני תשובה. את יכולה להיכנס. כן, זה אמור, אם נכנסים עוד פעם, זה אמור לחשוף לכם, אבל תעדכנו אותי, אם אתם לא רואים, אני מקסימום אבדוק. אוקיי? אבל קשה לי להאמין שדווקא את היית בזה, טל. קשה לי להאמין. כן, תיכנסי, תבדקי בינתיים. וכמובן, אם אני מסביר מהר מדי, תגידו לי, תחזור, תאה, תגדיר, אין בעיה, הכל בטוב. אוקיי. חבר'ה, שאלה 3 זה בסדר? לעבור ל-3 זה בסדר? נכון. כשיש בחישוב ערך נוכחי, תקבול או תשלום חד פעמי, בתום התקופה, הוא יוזן ב-FV. זה של השתיים. כן. בסדר? אפשר ל-3? כן. אוקיי.
אז שאלה שלוש, צ'יקי טל. מהו המחיר המקסימלי שתסכים לשלם היום בעד נכס שצפוי להניב לך 1,000 שקלים בתום כל חודש במשך שנתיים, אם הריבית החודשית האלטרנטיבית היא 1%? או, אז אתה בא ואומר לי, שייקה, שים לב, נתנו לך כאן ריבית חודשית. הריבית האלטרנטיבית הנתונה היא ריבית חודשית, ושיעורה החודשי כאמור 1%. נייס. האמפר... 24. למה לא 2? איווה. ריבית חודשית, תשלומים חודשיים, האמפר בעיקרון מייצג את מספר התשלומים או את מספר תקופות הריבית, ולכן הוא יהיה 24 תשלומים חודשיים בשנתיים, אז נרשום. ערך זה מייצג את מספר תקופות הריבית, ואת מספר התשלומים, שניהם בחודשים, ולכן בשנתיים, 24 חודשים ו-24 תשלומים, חבר'ה. לגבי ה-PV זה כבר התוצאה המחושבת בסוף התהליך. כן? לא, השאלה איך אתה עומד אותם, זה הקושי הגדול. הפיימנט שלנו, נתון לי? כן, הוא 1,000. התקבול התקופתי הקבוע סדרה, איבר בסדרה כל פעם 1,000, והאבי הוא סכום חד פעמי שנצטרך או אמורים לקבל או לשלם בסוף, בומבה. יש כאן דבר כזה? אין, ולכן האבי הוא 0. כאן, בשונה מהשאלה הקודמת, אין תשלום חד פעמי יחיד בסוף. ולכן האבי שלי ומה שהאקסיט שלי חושבת עליי. אוקיי, ה-PV המתקבל מבחינתי הוא 21,243 לדעתי, ויוצא בסימן שלילי, כי זה משקף את העובדה שנסכים לשלם את זה, זה השווי, וזו תשובתי מבחינתי, התשובה היא למעשה ב'. אוקיי. הביטו על זה, זה יביט עליכם, ותגידו לי אם זה נראה לכם בסדר, אם כן, אנחנו נעבור לשאלה 4, בשאלה 4 היה לי טועה אחד, או טועה אחת. מעניין לדעת. אז שאלה 4. צוק שוקל לרכוש מכונה לטיפוס על צוקים. עם איזה מכונה מטפסים על צוקים? איפה צוק? מה אתה עושה, אחי? המכונה צפויה להניב לו... סכום שנתי של 10,000 בתום כל שנה, 14 שנים, יש לי ריבית אלטרנטיבית, היא גם לשנה המתוקה הזו, האם כדאי לצוק לרכוש את המכונה, במחיר של 80,000 שקלים, כמובן, במזומן. אז נתחיל לאט ובעדינות, ואנחנו אומרים, הריבית כאן היא ריבית שנתית אלטרנטיבית, והיא 10%. אוי, כתבתי כאן 10%. האמפר שלי הוא מספר התשלומים או מספר תקופות הריבית, שהוא בעצם זהה למספר השנים במקרה הזה. אם זה היה לפי חודשים, אז לפי חודשים, אבל כאן יש 14 תשלומים בלבד. את ה-PV אני צריך לחשב, כי בעצם ה-PV זה השווי. והקטע הוא שאני בחיים לא אסכים לשלם יותר מה-PV. זה הטריק פה. חבר'ה, הפיימנט שלי הוא סכום התשלום התקופתי הסדרתי. שהוא 10. והאבי שלי, שהוא מאוד יפה, הוא מה? אין כאן, נכון? אין כאן תקבול חד פעמי. אנחנו עוד לא יודעים מה קורה. אין לו מושג, מה אני אעשה? רגע, רגע. כן, כן, אני יודע, לכן אני... פשוט.
כן. אוקיי, חבר'ה. שאני ידע גם. אולי בוואלה? אולי בגלל שהיא בוואלה? לא לא מאוד קשור. אבל אולי בוואלה. יש לך ג'ימל? ארוך? מעניין. אוקיי. כך, שווי הנכס, המחיר המרבי שנסכים לשלם עבורו, הוא לא 80 אלא פחות, אז לא שווה לקנות אותו במחיר המוצע, בסדר? שווי הנכס, הסכום המרבי שנסכים לשלם בעדו, ואז אנחנו אומרים, הועיל ושווי הנכס במונחי ערך נוכחי נמוך יותר מהתמורה שנדרש לשלם בעדו, נסרב לעסקה. בסדר? אומרים לי, אתה רוצה לקנות את זה ב-80, אני בודק, זה שווה 73? וואלה, לא שווה. אז הביטו על זה רגע בנחת, כי אנחנו תכף עוברים לשאלה 5, שהיא שאלה שבה היו טעויות רבות ומגוונות, וזו שאלה יפה מבחינתי, שאלה שמאוד קשורה להבנה של נושא, ולא לרעיון. סליחה? כן, כן, היא מאוד טובה. טעו בה 5 מתוך 21. כן, כי באופן כללי הציונים היו יפים וגבוהים. שאלה 5. רגע, מה היה? רגע. כן. כן, נכון? מה כן? אמרתי כן. לא, לא כדאי. למה? אני חושב שבאת נכון. נכון. בדיוק, אין מה לעשות עם זה. אוקיי, שאלה 5. השאלה שפילה חללים. אבנר שוקל לרכוש מכונת ייצור. מכונה רגילה שתניב לו בתום כל שנה, 10 שנים, סכום שנתי, של 10,000 שקלים. עכשיו, לאבנר יש חבר, מרטין טומוני או טמטומי, והוא אומר שכדאי לשלם על מכונה כזו כל סכום שנמוך מ-100,000. כלומר, האם שווה לשלם עליה, סתם דוגמה, 99,999 שווה, 99,000 שווה, 98,000 שווה, כל סכום, העיקר שהוא פחות מ-100. ולמה טמטומוני אומר את זה? הוא אומר, תראה, לפי הנתונים פה, אתה מקבל 10,000 10 פעמים. כמה זה יוצא? 100,000, לא? אז כל סכום שהוא פחות מזה, יוציא אותך ברווח וזה שווה. והשאלה... או, והשאלה האם זה נכון. או, ואז אנחנו אומרים, חבר'ה, ערך נוכחי תמיד יותר נמוך מסכום האיברים הפשוט. יש משמעות לזמן. לקבל 10,000 כל שנה 10 שנים, זה ממש לא דומה ל-100,000 שמתקבלים היום. עד כמה זה דומה או שונה מ-100,000, זה כבר תלוי באמת בריבית. ואז אנחנו נלך על הטענה הבאה, האמת שאני אפילו לא צריך את זה, אני יכול להדגים עם זה, אבל אני לא צריך. אנחנו אומרים את הדבר הבא, לכאורה, מי שאיננו יודע מימון, הוא מחשב את הרווח מהעסקה, בצורה נאיבית יטען כדלקמן. סך התקבולים הם בעצם 100,000, לפי 10,000 כפול 10, חבר'ה. ולכן, לכאורה, נוצר רווח חיובי בכל מקרה שבו משלמים בעד הנכס פחות מ-100,000. אלא שטענה זו שגויה. מדוע?
בגלל שעצם הקביעה שעשרה תשלומים שנתיים שמרוחקים האחד מחברו שנה שלמה ניתנים לחיבור יחד, היא קביעה שגויה. קיום ריבית לפרק הזמן בין תשלומים מוביל לכך שחייבים להתייחס אליה לריבית לשם חישוב השווי. לדוגמה, וזו דוגמה לא מחייבת, ללא הגבלת כלליות, נניח שהריבית השנתית היא 3%, אז השווי של הנכס הוא לא יהיה 100,000, הוא יהיה הערך הנוכחי של אותם 10 תשלומים של 10,000 כל אחד, לפי 3%. שוב, זו רק המחשה, זה לא הנתונים של השאלה. 10 תשלומים, 10,000 כל אחד, בלי בומבה. ואם הייתי עושה את זה... 45, יפה. ואם הייתי עושה את זה, הייתי מקבל שהשווי הוא כמובן נמוך משמעותית מ-100,000, לא כל סכום נמוך מ-100,000, אלא לא נסכים לשלם שקל יותר מ-85,000, כאשר הסכום המדויק תלוי בשיעור הריבית בעסקה. אז נציין זאת כך. בדוגמה להמחשה זו, אפשר לראות שלא כל סכום הופך העסקה לכדאית, רק מחיר שנמוך מ-85,302. לא כל סכום שנמוך מ-100 כמובן. כן, כמובן. כל זה ריבית אלטרנטיבית. הכל. אוקיי. עכשיו, בואו נראה איך זה משתלב לי עם הנתונים. קודם כל, טמטומי צודק, זה לחלוטין לא יכול להיות נכון. בסדר, יש כאן את העניין של הריבית. אחרי זה אומרים, טמטומי טועה, הרווח חיובי, אבל הערך הכולל מהעסקה עלול להיות שלילי. מה אתם אומרים על זה? נכון. למה? כי זה שהרווח חיובי, למשל במחיר של 99,000, זה לא אומר שהערך, ערך נוכחי נטו, הוא חיובי, כי הערך בעצם שווה פחות של התמורה כשמחשבים אותה במונחים של ההווה. אם אני מתעלם מהריבית, זה לא מעבדה, זה עולם בלי ריבית. כן. נכון, נכון. ולכן, בהחלט ייתכן שתשלום המוביל לרווח חיובי, כגון 99,000 שקלים, יוביל לערך כולל שלילי, כי שווי הנכס הנרכש 85,000 בלבד. התשובה הנכונה היא תשובה ב'. ואני אנסה להכליל את זה באופן הבא, נעשה כאן איזשהו משפט מודגש, שיאמר, בעולם המימון, חישובי כדאיות חייבים להתבסס לא רק על הערכים הכספיים הנתונים, אלא גם על התשואה האלטרנטיבית, מה שנקרא עלות ההזדמנות או מחיר ההון. אתה לא יכול לבוא ולהגיד שאתה מתעלם מזה וקובע כדאיות, אין דבר כזה לקבוע כדאיות בלי מחיר ההון או בלי עלות ההזדמנות, זה פשוט לא יקרה. כל דבר, כל פרויקט שאתה מבצע, בעצם מונע ממך להשתמש בכספים למטרה אחרת. אתה חייב לבדוק מה אתה יכול לקבל באותה מטרה אחרת, לפני שאתה קובע עם הפרויקט הרלוונטי כדאי. אני לא מדבר על סיכון, גם בלי סיכון. ברור. אבל זה גם מחיר ההון, הוצאה נדרשת על ידי משקיעים למעשה. רגע, לעלות למעלה? כן, זה כבר באתר, זה מתעדכן כל הזמן, אונליין. אוקיי, תגידו לי אם זה בסדר, ואם לא, גם תגידו לי. השאלה הבאה היא שאלה מאוד דומה,
וגם אחוז השגיאות בה הוא מאוד דומה, טיפה יותר גבוה, טעו 7 איש מתוך 21, אבל אני מתאר לעצמי שאחרי ההסבר של השאלה הקודמת שאומרת, אני אף פעם לא מחשב שווי לפי פלוס פלוס פלוס, אני מתייחס לעיתוי, אני מתייחס לריבית, אז עכשיו השאלה הבאה תהיה גם יותר נחמדה להבנה לדעתי. השאלה היא שאלה של בוניטה. בוניטה אומרת, תראה, שייקה, השווי היום של נכס שאמור לתת לי בתום כל חודש, שנתיים, 1,000 שקלים, 24 חודשים, 1,000 שקלים כל חודש, הוא למעשה 24,000. כי אם זה נותן כל חודש 1,024 חודשים, 1,000 כפול 24 זה 24,000, זה השווי. האם זה נכון, חבר'ה? חס וחלילה, ברגע שהתשלומים הם לא באותה נקודת זמן, ובפרט הם לא בהווה כולם, כדי לחשב את שוויים, אני צריך להתייחס לריבית האלטרנטיבית ובעצם להשפעת הזמן. עכשיו, אגב, להרחבת הידע כזה והתפיסה, השפעת הזמן קשורה לשני היבטים. קודם כל באמת, מצד אחד, אתה לא מנצל את הכסף למטרה אחרת שהיא רווחית, מצד שני, חבר'ה, עצם העובדה שהשגתם את הכסף, לפחות בחברות, זה אומר שגייסתם אותו מאיפה שהוא. ואותו מקור שבאמצעותו גייסתם את הכספים, הלוואה או מכשיר פיננסי אחר, דורש תשואה כשלעצמו. אז משני ההיבטים האלו חייבים להתייחס לריבית, חייבים להתייחס לתשואה אלטרנטיבית, ולבוא ולסכום ערכים כספיים בנקודות זמן שונות, זה החטא הפיננסי הכי גדול שאפשר לבצע כנראה. ואז נאמר את הדבר הבא. הדבר, עוד לפני שנתחיל את החישוב או את ההדגמה, הדבר החשוב ביותר לזכור, אשר מתבטא גם בשאלה הקודמת, הוא שלעולם לא נסכום תזרימי מזומנים המבוצעים בנקודות זמן שונות לשם חישוב ערכם. יש להתחשב בריבית, וזו הסיבה שהחישוב יתבסס על PV בנוסחה או במחשבון פיננסי שמיישם נוסחה, ולא סתם חיבור פשוט. לך ריבית שלילית, חרת ברת. ונכון, שזה קשור בעקיפין גם לעניין הסיכון, אבל נשים את זה בצד. מה שאני מנסה לומר, שאלה אם אמרתי לכם אחרת, הריבית חייבת להיות חיובית, גם מבחינת מחיר ההון ועלות גיוס ההון, וגם מבחינת צפי התשואה שלכם מפרויקטים אחרים. אוקיי. לפיכך, בוניטה טועה, שווי הנכס יהיה נמוך בהנחות ברירת המחדל של ריבית חיובית מסיכום התזרימים. זאת בגלל השפעת הזמן והועיל והתזרימים עתידיים. ואפשר שוב לחזור על החישוב ולעשות פיבי ממש כמו במקרה הקודם, אבל לדעתי אפשר להסתפק פה ברעיון הזה. לכן התשובה היא ד. אסור לחבר תזרימים בנקודות זמן שונות, כשאני מעביר משהו עתידי להווה, שווה פחות מסכומו העתידי. אני מבין פחות מה שאתה אומר, זה כל פעם שיש לי מוכן כזה שלא נתנו לי ריבית, לתת להניח ריבית מסוימת, ואז בעצם נראות מה הקודם. כן. כאילו זה גם השאלה הזאת, אבל גם הקודם. נכון. לחשב לי? אם את רוצה, את לא חייבת פה. איך לחשב? את לא צריכה לחשב פה. את יכולה להגיד באופן עקרוני, ברור לי. אם את צריכה לחשב, אני צריך לתת לך ריבית או משהו. בסדר? לא, אבל אני חושב לי, לא, אתה יכול לצאת שריבית חיובית. אפשר להדגים את זה, כמו שהדגמתי קודם.
לא חובה. אוקיי. חבר'ה, השאלה הבאה היא שאלה עם שני עיתונים. דווה ארורס, או משהו כזה. והשאלה אומרת את הדבר הבא. האם תסכים לשלם היום 500 אלף שקלים על נכס שמשהו יקנה לך זה 40 אלף שקלים בתום כל שנה לנצח, צ'יטי, צ'יטי, כמו רכבת כזאת, בהנחה ששיעור הריבית האלטרנטיבית הוא 10% לשנה. והשאלה כן או לא, כשבעצם הטענה של כן, שרבים שלא יודעים מימון, אומרת, שי, אני שם סכום סופי, ואני מקבל אינסוף. זה נראה לי הכי משתלם בעולם, לא? ומה דעתכם בעניין, חבר'ה? יפה. כמובן שלא, כי אני לא יכול בכלל להשוות תזרימים עתידיים למשהו בהווה בלי לבצע, כמו שצריך, חישוב של ערך נוכחי. ואז אנחנו אומרים את הדבר הנחמד הבא, נבצע חישוב ערך נוכחי PV, שווי בהווה, של סדרת התשלומים האינסופית, הגודל שנקבל מייצג את המחיר המרבי שנסכים לשלם בעד הנכס. אם נגלה שהמחיר המרבי הזה הוא נמוך יותר מ-500 אלף, לא שווה. אז בואו נראה. יש לי פה רייט, נכון? יש לי פה אמפר. 999. ארבע הוא כבר לא נתן לי? חצוף, אה? הפיימנט הוא כמה? 40. יש לי פה צ'יקיטל, איזה בומבה בסוף, איזה כזה, לא? אין לי בומבה בהתחלה, אני רוצה לדעת אם זה שווה את זה. וואלה, הוא נותן רק 3. 3. צ'יקי טל! צ'יקי טל, רבותיי. וואו! אם אלה החיים, זה יוצא בסימן שלילי, כן, תכף תקן את הדבר הזה. למעשה לא נסכים לשלם ולו שקל אחד, ועלו אגורה שחוקה מעבר ל-400,000, ודאי שלא 500,000. ואז נאמר, המחיר המרבי שנסכים לשלם, כלומר, לא נסכים לשלם מעל 400,000, בפרט לא נסכים לשלם 500,000, גועל נפש של עסקה. אוקיי, כלומר, לא נסכים לשלם שום סכום שעולה על 400,000, בפרט לא נסכים לשלם 500,000, שזוהי הדרישה בשאלה. ולכן לא כדאי, ולכן התשובה היא ב'. סליחה? למה אתה מתכוון כשאתה אומר מה הבסיס?
אוקיי, חזרנו רבותיי. חזרנו. יש לי 27% סוללה, זה לגמרי מספיק לשרוד בינתיים. ובואו נמשיך עם העבודה היפה. היינו פה. אוקיי. עכשיו, רגע, נחזור לפה. אוקיי. וזה הוביל אותי לשאלה 8. אלא אם כן למישהו הייתה בעיה עם שאלה אחרת, עם השאלה הקודמת, שהיא בסך הכל ערך מוכחי של סדרה אינסופית. בשאלה 8, זו השאלה שעליה נתתי את הפקטור או את תוספת הניקוד, כי הייתה לי טעות כתיב בשאלה המקורית, אבל קיבלתי גם וגם, בגלל שזו טעות שלי ולא שלכם. הנוסח המקורי של השאלה, מה שנקרא, שהיה אמור להיות אלמלא טעות ההקלדה, היה כדלקמן. כאשר מחשבים ערך נוכחי של סדרה אינסופית צומחת, המילה צומחת לא נרשמה בנסח השאלה המקורי. אל תדאגו, לא איבדתם על זה ניקוד. בשיעור הריבית האלטרנטיבית, אי אחוז מה נזין? ואם זה הנוסח, בסדר, המתוקן, יופי. אז לפי ההגדרה, אי אחוז היא ההפרש בין הריבית לבין שיעור הצמיחה. אז התשובה היא ג' לפי ההגדרה, והיום נתרגל את זה עוד. בבוחן המקורי הייתה טעות הקלדה, אבל לא איבדתם ניקוד. כן, זה היה קצת שאלה מסתיקה, בשיעור הריבית האלטרנטיבית לזה. נכון. אז גם מי שעשה זה וגם זה, ועשה השלמה דרך המוח, שהוא חשב שזה זה, קיבל את הניקוד, אוקיי. ולכן כולם ענו נכון בעצם על השאלה הזו, בהתחשב בפלטה שהייתה בשאלה. אוקיי. כן, בטח. אם יש לי סדרה שתמיד נותנת את אותו תשלום תקופתי, נזין ריבית, סיימתי. אבל אם הסדרה הזו צומחת, גדלה, אתה מקבל 10,000 וה-13,000 וה-16,600 וכן הלאה, אז הערך הנוכחי הוא מן הסתם יותר גדול. כי מצד אחד אתה מפסיד ריבית, מצד שני אתה מקבל צמיחה. אז ברמה הטכנית, ואנחנו לא מראים את הפיתוח מאחורי הדברים, אתה מאבן בריבית שהיא בעצם ההפרש. אתה לוקח את מה שאתה מקבל, אבל מוריד את מה שמפצה אותך, שזה הצמיחה, ולפי זה אתה מאבן, אנחנו נסיים גם עוד כמה שאלות כמותיות כאלה. בסדר? אז זו הייתה שאלה 9 בהקשר הזה. סליחה, שאלה 8. שאלה 9, שקד, שואלת, אם אני רוצה לחלץ ריבית שמגולמת בהסדר תשלומים, רכישת מחשב או טלפון או מכונית בתשלומים, אז איך אני מחלץ אותה, את הריבית הזו? האם אני מזין בפיווי את המחיר הקטלוגי של הנכס, שזה כמו מחירון כזה או מחיר תיאורטי? יופי. יופי. האם אני מזין את המחיר הסופי של הנכס במזומן, קש מני, מה שאשכרה משלמים? כמובן שכן. בטח שלא מזינים את הערך העתידי או את המחיר עם ריבית, זה לא רלוונטי. בסדר? אני אומר כך, הפיווי משקף את השווי האמיתי תכלס במונחי מזומן. אם בעסקת מזומן יש הנחה, או כל הטבה אחרת, יש לנקות אותה ממחיר העסקה כדי להגיע לשווי, לפיווי. יופי. כמובן שאחר כך אפשר לעשות את החילוץ, ברגע שמזינים את הפרמטרים בצורה נכונה ולוקחים את השווי האמיתי של הנכס, אז כל השאר פחות בעייתי, לאן שקד הלך. לא, הוא ברח. הוא ברח. קראו לו שקד, הוא הלך להביא את המכונה. אוקיי, שאלה... לא ציינתי, כמובן התשובה היא בית. כן, בבקשה, אני מקשיב. הניסוח, עכשיו עוברים לשאלה, אוקיי. אז עוד לא קראתי פשוט, בסדר. שאלה 10 אומרת כך, המחיר המקסימלי
שאני אסכים לשלם בעד נכס, שצפוי להניב החל מבעוד 4 שנים, סכום שנתי של 10,000 לצמיתות, כלומר בעוד 4 שנים נקבל 10, בעוד 5 שנים נקבל 10, בעוד 6 שנים נקבל 10, צ'יטיל, צ'יטיל, צ'יטיל. כאשר בתום כל אחת משלוש השנים הראשונות לא יתקבל סכום כלשהו, מה יהיה המחיר המקסימלי, הוא בעצם השווי במילים אחרות, בעסקה כזו. ויש כמה אפשרויות, האם 100, האם פחות מ-100, יותר מ-100, וזו כמובן שאלה שהיא טיפה יותר מורכבת, ושיעור המענה, רגע, רגע, שיעור המענה הנכון כאן היה, טוב, אז 14 מתוך 21, זה שני שליש, תכף נשמע כאן את ההשגות של הלייגיז על העניין. קודם כל, לא כתוב בעשרת מאות כ-100,000, אלא כתוב 100, נכון. אוקיי. אז בואי נראה, בואי נראה באמת. הדבר המיוחד... זה כבר לא אופציה, כי אפשר לא שם המחירה המסכמנית, זה שם 100,000. כן, זה עוד פחות מ-100,000. לאט, לאט. בואו קודם נראה מה מיוחד בשאלה, בהשוואה לשאלות אחרות. מה מיוחד בשאלה, בהשוואה ל... או סכום תשלום, אז מקבלים בעוד שנה, בעוד שנתיים, בעוד 3, זה לא השאלה הזו אני יודע, אבל בשאלה רגילה שהייתה לנו עד היום בערך נוכחי של סדרה, אז הסכומים התקבלו בתום כל שנה או בתום כל חודש, והסכומים היו 10, 10, 10, צ'יטירי, צ'יטירי, צ'יטירי בצורה הזו, כמובן לאינסוף. אז עכשיו זה אותו דבר, זה רק 100 שנה. רגע אחד, בואו נראה. עכשיו, בסדרה, זה פרצי, בחישוב כזה, שהוא לא החישוב שלנו בשאלה הזו, כמובן אני מודה, אם היו שואלים אותי מה הערך הנוכחי או מה השווי, לא הייתי מתאמץ יותר מדי, יש לי את הרייט, ויש לי את האנפר, ויש לי את ה-PV, פיימנט ו-EV, כמובן שיש לי רייט שהוא 10%, 10% היה פה? כן. כמובן שיש לי אנפר, וכשזה אינסופי זה 9999. את ה-PV אני צריך בעצם לחשב. רגע, זה ככה, יופי. והפיימנט שאני מקבל הוא 10,000, כשאין כאן בומבה, אין פה אבי בסוף בסדרה אינסופית, נכון? אוקיי. אוקיי. ועכשיו אני רוצה לחשב את הדבר הזה, ואני מקבל 10, כמה יוצא? 100,000? אוקיי. לאט לאט. לאט לאט. שנייה אחת. שנייה אחת, חבר'ה יקרים, יש סיבה לסיפור. ואז אנחנו אומרים, אנחנו מוכנים לשלם על הנכס הזה עד 100,000, כולל 100,000 הצודקת, עד 100,000. עכשיו, מה הנקודה? האם העסקה שלנו, שמציעים לנו פה, היא אכן עסקה שבה נקבל את הכסף בתום כל שנה? כלומר, האם ציר הזמן הזה שעשיתי, הוא ציר זמן שגם מתאים לנתונים של השאלה עצמה? רגע, בואו נראה. רגע, רגע, רגע. אם אתה מתחיל לקבל את הכסף מיד בתום כל שנה לציף, אז זה שווה 100,000. אבל מה עשו פה בעסקה? דפקו אותך, נכון? במקום להתחיל לקבל את הכסף עוד שנה, אמרו, לא, לא, תתייבש, תחכה, תפסיד עוד ריבית אלטרנטיבית, ותתחיל לקבל את הכסף מתי? רק עוד 4 שנים, חבר'ה. ברגע שסדרת התשלומים נדחית, מתחילה יותר מאוחר. אני נפגע מזה. אני מפסיד ריבית בדרך. השווי
חייב לרדת. אבל בסוף גם בתרגיל הזה, כשאתה מתחיל לרדת אחת משנה רביעית, אתה עושה את אותו חשוב, אתה מזין את אותם נתונים. לא רק, לא רק. כאשר, אני יודע, אני יודע, אני יודע. לא, לא, אבל רגע. נכון. אז אני ארשום את זה. נכון, נכון. נכון. אבל, רגע. אבל... שאלה כזאת מכירו, אבל הועיל, ובשאלה זו, הסכום איננו מתקבל כל שנה, אלא נדחה, מתחיל מאוחר יותר, רגע, אני אעשה ציר חדש, כדי להראות את הכיוון. רגע. בואי נעשה, אני לא עושה חישוב, אני רק אומר. במקרה הקודם ראיתי שהסדרה מתחילה מיד, וזה היה שווה 100,000. כאן אשכרה, אפשר להתייחס לזה דרך אגב אם יותר נוח לכם, גנבו לי שלושה תשלומים ראשונים. אני לא יכול להגיד, אינטואיטיבית, עזבי חישוב כרגע, תכף נראה איך מעבדים את זה חישובי. אני לא יכול להגיד שזה בא על אותו שווי. שימו לב, מצב זה נחות בהגדרה מסדרה אינסופית רגילה שמתחילה מיד בזמן אחת. לכן, כלכלית והגיונית, אין סיכוי ששווי העסקה יהיה זהה לקודמת. הוא בוודאות יהיה נמוך יותר, קרי נמוך מ... כמה זה היה? 100,000 קודם. לפיכך, התשובה היא, בוודאות נסכים לשלם בעד עסקה זו פחות מ-100,000, עכשיו את שואלת, ובצדק, שייקה, אבל איך אפשר למען השם להגיע לזה חישובית? אז אנחנו תכף נראה שהדרך להגיע לזה... זה תלוי מתי הסדרה מתחילה. את צודקת שלא נתנו כלים חישוביים לעשות את זה, ולכן גם ציינתי נדמה לי שזו שאלה קצת מורכבת. היום אנחנו נקבל גם את הכלים החישוביים להתייחס לזה, ולראות איך אני אשכרה, כמותית, יודע להגיע לשווי של סדרה שהיא נדחית, בהתחשב בדחייה או בהתחשב בהחמצה של הכל. אפשר לעשות את זה גם ככה, אבל יש גם דרך ישירה יותר. לא אכפת לי ממה. אוקיי, הבנתי אותך. מה שלא אכפת לי, זה האם אני מקבל 999 תשלומים לצורך העניין, או 2,000 תשלומים. זה באמת אותו דבר. אבל העיתוי משפיע ועוד איך. דווקא את שלוש השנים הראשונות, שהן הכי יקרות, שהן הכי שוות, כי הן הכי קרובות אליי, דווקא אותן לקחו לי. כפי שאנחנו נראה בהמשך, כשאנחנו נעשה שאלה כמותית כזו, הפגיעה הזו היא הפגיעה הקיצונית ביותר. קטע מעניין, שאם הייתי מוריד לה, שימי לב מגניב, שלושה תשלומים מהסוף, 996 תשלומים במקום 999, ההפרש היה זניח. לקחו לי את התשלומים הקרובים, הרגו אותי. שלוש שנים, עכשיו איך אני אחיה? מהמינוס שלי? לא ברור. אז זה לגבי הדבר המעניין הזה, אתם צודקים שזו הייתה שאלה הרבה יותר קשה, כי היא דרשה שימוש בהסקה אינטואיטיבית או בכלי חישובי שעדיין אין לנו, אבל אל חשש, כי כאשר אנחנו נשום מהפסקה, אנחנו נראה באמת את הכלי החישובי שמאפשר להתייחס גם לתקופות דחייה כאלה ולהגיע לתוצאה מספרית ברורה. בסדר? אז אנחנו נצא להתרעננות, ואנחנו נחזור, ונחדד את הנקודה הזו.
כן. עד מתי עבר, אבל את יכולה להגיד, זה לא... זה לא קריטי. מה זה? כן, אה, לך תדע מה יהיה עם הקורונה הזאת. טורף. רגע, אבל בואו נסגור את ההקלטה. פוז ריקורדינג. חבר'ה יקרים, אנחנו חזרנו מההפסקה, איזה כיף, איזה כיף, הפסקה זה גועל נפש, הכי כיף זה מימון. אנחנו רוצים להמשיך ולעסוק בנושא ערך נוכחי. בואו נשתף. אוקיי. חבר'ה, יש כאן משבר. יש כאן משבר של אלכוג'ל, אז אני מקווה שאתם תהיו בסדר. אוקיי. ואני רוצה להראות כל מיני יישומים שהם קצת יותר מורכבים לערך נוכחי. יאללה, הנה השאלה הראשונה. ברק אמסלם שוקל לרכוש מכונה. מה המכונה הזו עושה? זו מכונה שתפיץ יונים שליליים באוויר ליד פלצנים, וזה נטרל את הריח. המכונה הזו תניב לברק תקבול שנתי בתום כל שנה, 7 שנים, אבל בדומה קצת למקרה הקודם, הסכום יתקבל לראשונה רק בעוד 4 שנים. לא 1, 2, 3, אלא 4, 5, 6. בעצם זו סדרה נדחית. ואגב, סדרה נדחית שווה פחות מסדרה רגילה שמתחילה מיד. בהנחה שהריבית השנתית האלטרנטיבית היא 4%, מה הסכום המרבי שיסכים מר אמסלם לשלם היום בעד הנכס? ובכן, מר אמסלם, הדבר הראשון שאני אעשה, עוד לפני שאני אציג את האמפר וכל הפרמטרים, אני מאוד אוהב בשאלות כאלה לעשות סוג של ציר זמן, קצת כמו שעשיתי קודם, יש לנו את הזמן ויש לנו את התקבול, או הסכום הכספי שהם מקבלים, את הפיימנט אם תרצו, ואני טוען ביחד איתכם, שבתום השנה הראשונה, ברק לא מקבל שום דבר. בתום השנה השנייה, ברק לא מקבל שום דבר. וגם בתום השנה השלישית, מר אמסלם חוזר הביתה רעב. מה שקורה זה שבתום השנה הרביעית, החמישית וכן הלאה וכן הלאה, בסך הכל 7 שנים, נשום כך 4, תשלום ראשון, 5, תשלום שני, 6, תשלום שלישי, וכן הלאה וכן הלאה, 7 תשלומים, אני אשקיע בכם, אני אעשה את כל הרצף, זמן 7, תשלום רביעי, זמן 8, תשלום חמישי, עוד מעט נגמר, זמן 9, תשלום שישי, ובזמן 10, תשלום שביעי ואחרון, כאשר גוברו של כל תשלום, על פי הנתונים, 4,000. זה מבחינת הנתונים, זה לא חישוב ולא כלום, זה רק להבין על ציר הזמן מה קורה, שזה אגב כלי די חשוב בחישוב שווי, לדעת מה קורה ומתי. אוקיי. ומפה אנחנו סוף סוף נתקוף, בצורה קצת יותר מתודית, שיטתית, איך מטפלים בסדרות שלא מתחילות מיד. אותה סדרה שעשתה לכם רע בשאלה הקודמת, השאלה שלפני ההפסקה. אז מה שאנחנו עושים זה בעצם, כשאנחנו מזהים שיש גם תקופת דחייה, אנחנו מפצלים את החישוב לשני חלקים.
יהיה לנו את החלק בצהוב, את תקופת הדחייה, ויהיה לנו את החלק בכתום, שזאת תהיה תקופת התשלומים. ולמה אני בעצם מתכוון? שימו לב, אנחנו אומרים כך. אנחנו בחישוב ערך נוכחי תמיד עובדים, שימו לב טוב, מהסוף להתחלה. ערך נוכחי הוא מהסוף להתחלה, למה? כי זה משהו שהוא בעתיד, אני מביא אותו להווה. מהעתיד להיום, מהסוף להתחלה. ולכן, חישוב ערך נוכחי של סדרה נדחית, כלומר כזו שאיננה מתחילה בזמן אחת או בתום כל תקופה, כרגיל, אלא במועד מאוחר יותר, דורש יישום דו-שלבי מהסוף להתחלה. ומה זה אומר ברמה הוויזואלית מהסוף להתחלה? אני קודם הולך לטפל בסדרה הכתומה, ורק אחר כך אני אבדוק איך משפיעה עליי תקופת הדחייה, עד כמה אני נפגע בגלל שלוש שנות ההמתנה הראשונות האלה, שאינן מלוות בתקבולים ומובילות למעשה להפסד ריבית. אז רגע, סדרה עם דחייה, זה אומר שלב ראשון טיפול בסדרת התקבולים, בסוגריים כתום, ורק לאחר מכן, שלב שני, התייחסות להפסד הנובע מהדחייה בצהוב. שימו לב, זה מאוד חשוב, השלבים האלה הם מהסוף להתחלה, ואז אני יכול לשים לי את הפרמטרים ולעבוד בעדינות, ורק לראות מה הכללים בעבודה הזו. אז יש לי את הרייטוש, ויש לי את האמפר, ויש לי אולי PV ופיימנט ו-EV, ואני מזכיר לכם שאני עובד מהסוף להתחלה, שאני מתחיל מהכתום. נמתין רגע, חלק כותבים. אז נעשה את זה באונליין שלו. סליחה? את זה בגוגל קלאס? זה אמור להיות אוטומטית, אבל נכנס ולא... שום מצב? כן. לא, אי אפשר לכתוב את זה. לא, ברור, אני מחפש את זה באונליין. בלקצ'ר 4. אולי צוק יעזור לך. או, אז את אומרת, שייקה, הרייט פה זו הריבית, והריבית היא נתונה חד משמעית, אין פה כלום, רבותיי, 4%, nicely done. עכשיו, אני בסדרה הכתומה, אני אפילו אצבע את זה בכתום, אני ארוס לכם את הדיור במדפסת, בום. האמפר בסדרה הכתומה ספציפית, שהיא השלב הראשון כי ערך נוכחי דחוי הוא מהסוף להתחלה. כמה תשלומים יש? או, יופי, לא 10, 7. יופי, מספר התשלומים, והפיימנט בסדרה הכתומה, גודלו של כל איבר בסדרה הזו, הוא 4,000, ויש פה בומבה בסוף בזמן 10? לא. ואז אני עושה סולב על ה-PV ומקבל איזושהי תוצאה. 11,100 חבר'ה? אני אנסה גם. יוצא לי ככה. כן, בטח, את החישוב באקסל. כן, אני אראה פה את החישוב בצורה מלאה. באופן כללי החישוב הוא PV של rate, amper, PMT, ו-FE, ובמקרה שלנו זה היה PV של ריבית 4%, מספר תשלומים 7, גובהו כל תשלום 4,000. סליחה? רגע, חבר'ה, הרבה רעש. חבר'ה, זו התוצאה, זה ה-PV של הסדרה הכתומה. אני איתכם, כן. או! התוצאה, יופי! התוצאה שקיבלתי
מובילה אותי בעצם לתום התקופה הקודמת. ה-PV הזה הוא לא PV אמיתי, הוא PV של הסדרה הקודמת, הוא PV של זמן שלוש. עכשיו אני צריך לקחת אותו ולתקנן אותו עוד לאחור. אז מה אני עושה בשלב השני בצהוב, חבר'ה? שימו לב, אני אקח את הרייט, שהוא 4%, אני אקח את האמפר שהוא רק 3, זה מדויק. אני אקח את הפיימנט. מה הפיימנט בצהוב? נכון, כמו חיי החברה שלי. והעניין שצריך לזכור הוא שה-FV בחישוב PV רב שלבי כזה הוא תמיד ה-PV של החישוב הקודם, אבל מה הקטע? פלוס. בסימן הפוך. נכון, סימן הפוך. למה הופכים סימן? כי אני מעביר מהסוף להתחלה, זה ערך נוכחי. כשאני עושה ערך עתידי, אני לוקח מההתחלה קדימה. גורף כזה מצד ימין לצד שמאל. עכשיו אני גורף מצד שמאל לצד ימין. וסולב על ה-PV, סופי ומוחלט, כמובן התוצאה שלי בצהוב, אחרי שעושים את זה כמה פעמים זה לגמרי סבבה. אני מקבל כמה? יפה. זה השווי. זה השווי אם לא הייתה דחייה. ואז אני אומר, אבל את השווי הזה אני מקבל בדחייה של 3 שנים. אז איך 3 שנות הדחייה משפיעות על השווי בצורה הזאת? אני יכול לחמודת שאם אני... ואז זה עושים על הדרך, זה מה ש... נכון, נכון. התהליך... כן. ובעצם זה מוריד לי 4% ריבית במשך 3 חודשים אחורה, זה עושה לי צמצום של... נכון, נכון. זה פשוט הגיע עד לשם, אבל את צודקת שלא צריך את זה באמת. גם בלי לדעת. כן, כן. העיקר זה לדעת כמה... כן. העיקר לדעת כמה תשלומים יש בכתום וכמה תקופות המתנה יש בצהוב. אז בואו נרשום פה, רגע. סליחה. זה רק החלק הקטון. זהו. עכשיו... לא, ואז אין שלב שני. זה היה אבי קדימה בשני שלבים. זה היה אבי בשני שלבים. כן, תמיד, כן. כאן לא, כאן זה 7, זה לא אינסופי, אבל כן, כן. בואו נרשום. השלב הראשון בטיפול טיפל בסדרת התקבולים שכוללת 7 תקבולים בסך הכל בכתום. חישוב ה-PV הוביל לזמן 3 בעצם לתקופה הקודמת. כלומר, זהו השווי שמתעלם מהעובדה שדוחים את תחילת התשלומים ב3 שנים. כדי להתייחס להשפעת הדחייה, בוצע השלב השני בצהוב, שהתייחס לסכום זה, וחישב את השפעת הריבית עליו, בעקבות דחייה תלת שנתית זו. לא, זה לא נראה לי כל כך שייך, כי 4% חלקי 10 זה לא אותה שפה בכלל, 4% ריבית לשנה אחת. שנה אחת. אז אין לך מה לחלק ב-10 פה. כאילו, אנחנו אומרים, מ-4 עד 10 אני מקבל 4%, נכון?
לא, הריבית היא 4%, זה לא מה שאתה מקבל, זה מה שאתה מפסיד. זו האלטרנטיב. 4% זה מה שאני אפסיד. כן. עכשיו, תעשה לי רק את הפער הזה של השלושה חודשים. זה 3 שנים. אז זה מפסיד במרכאות 12%. במרכאות. זה לא בדיוק, כי זה ריבית דריבית, אבל משהו בכיוון הזה, כן. אוקיי. בואו נעשה עוד שאלה כזו. סליחה. נעשה את זה כמה פעמים להבין את הרעיון הזה של כמה שלבים. אגב, יכולים להיות גם 10 שלבים, כן? פשוט תפצל וכל פעם תקפיץ את זה עוד לאחור. מי של התקופה העתידית זה... זה הופך לאיזה של חברה של התקופה העתידית. קודמת בסימן הפוך, כן. ומיד נמשיך לשאלה הבאה. בין הפותרים נכונה, יוגרל פרס. השאלה הבאה היא כדלקמן. האם אתם מכירים את דונקי? דונקי מתכנן לקנות קרקע חקלאית שצפויה להיות מופשרת לבנייה בעוד 8 שנים. אופה, אני מתחיל להריח שיש פה משהו נדחה, וזה לא הפרופיל שלי בטינדר. אוקיי. הודות להשקעה, הוא צופה לקבל בתום השנה התשיעית בכלל, ב9, תקבול של 50,000, שאחר כך, מ9 קדימה, הוא יצמח ב4% לשנה לצמיתות. עכשיו, מחיר ההון, שזה כמו ריבית אלטרנטיבית, 18% לשנה, שואלים מה המחיר המרבי שהוא יסכים לשלם דונקי החמור הזה בעד הקרקע היום. עכשיו, יופי, הדרך הנעימה שאני אוהב לעבוד איתה, למרות שלא חובה למי שמאוד זריז, זה ציר זמן כזה נחמד, אני אראה פה זמן, ואני אראה פה סכום, כאשר אני כמובן יודע שבזמן 1 ובזמן 2 וכן הלאה וכן הלאה, עד וכולל 8, לא קורה כלום. נכון? רק ב9 פתאום הוא מקבל משהו. אז לכן נצבע את תקופת ההמתנה, שימו לב, אני מגדיר את תקופת ההמתנה כ8 שנים, לכאורה הוא ממתין 9 שנים עד שהוא מקבל את הסכום, אבל ב9 הוא כבר מקבל. אני מסתכל כמה שנים יבשות עוברות עליי. אז קדחת, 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 אוקיי. 50,000. וב9 זה 50,000 עכשיו. זה לא 50, 50, 50, 50. זה 50 עם צמיחה. כל פעם זה יהיה קצת יותר, 50,000 ואז אולי 52,000, כל מיני כאלה. הנקודה היא שאני לא רוצה להראות את זה ככה, אני פשוט ארשום שב-10, ב-11 וכן הלאה וכן הלאה, לנצח, הסכום הזה של ה-50,000 יצמח כל פעם ב-4% ביחס למה שהיה. כלומר, תהיה כאן צמיחה של 4%, וגם פה צמיחה של 4%, וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. לנצח. Forever, שום דבר לא forever, חוץ מהקרקע של דונקי. מה שחשוב לי זה לדעת, שמ9 ואילך, forever and ever, יש כסף, יש לי סדרה כתומה. וכמו תמיד, כאשר אני מחשב ערך מוכחי של סדרה שכוללת תקופת דחייה, אני תמיד עובד מהסוף להתחלה, כתום ואז צהוב. ואני בעצם מתחיל עם ההגדרות שלי, עם ה-rate ועם ה-enter ועם PV ו-payment ו-EV, כאשר אני אומר כך. rate 14. אופה! למה לא 18? כי זה סמיכה שלה. יופי! כי כל עוד אני בסדרה הכתומה, אני חווה צמיחה. יש משמעות למשפט הזה. כל עוד אני בסדרה הכתומה, אני חווה צמיחה. וכאשר אני חווה צמיחה, ה-I אחוז או ה-rate שלי הוא ההפרשי בין מחיר ההון או ריבית אלטרנטיבית לבין שיעור הצמיחה, כלומר, הרייט פה יהיה שיקיטל פחות יגידל.
עכשיו, האמפר שלי הוא אינסוף. תה, תה, תה. הפיימנט בסדרת צומח אחת לוקחים את הפיימנט הראשון. לפני כל הצמיחות אז לוקחים את החמישים. וה-FD הוא קדחת בצלחת. אני אמור לקבל משהו כזה. סדר גודל, זה או זו התוצאה הכתומה. סליחה? לא עשית את הפיבי ישר עם כל הנוסחה. עשיתי עם כל הנוסחה, אבל בקיצור. רוצה שנראה לך את הדרך? אני אראה, נרשום. אוקיי. ואז מה אנחנו באים ואומרים? טוב, הפיבי הופך לעבר. זה לא מספיק. זה סטייג' 1. יש פה ארסים שמשפרים מכוניות, זה סטייג' 1. בסטייג' 2, רייט, אמפר, פיווי, פיימנט, אבי. אוקיי. נכון! למה לא 14? כי בחלק בצהוב אין צמיחה. בחלק בצהוב יותר מזה אומרת עושר, אין כסף. אז מי זה עושר? אז 14 אחוז, רבותיי. כן, 14 אחוז? לא, 18, שייקה, לא להתבלבל, האנפר. 8. ה-PMT קדחת וה-FE. הוא כמו ה-PV של החישוב הקודם, אבל בסימן הפוך. חבר'ה, מי עושה ניסול על ה-PV? צ'יקי טל. וואי, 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 איזה פדיחות אתה עושה פה. מינוס 90 ו? 90 ו? אז רגע, חיים. ככה? יופי. ולכן התשובה הסופית, דונקי יסכים לשלם בעד הקרקע. לכל היותר, צ'יגידל עם איגידל. אבל תראה מה מחיר ההון, אחי, זה מטורף, זה שוק אפור, זה ישראכרט, הלוואות לכולם, 18 אחוז! אבל אחרי זה זה 14 אחוז, זה לא עולה... יגמרו אותך! גם 14 זה הרבה! זה מלא, אבל זה לא עולה... 8 שנים, אחי! אם תשרוד עד אז... אוקיי, אתה צודק, אבל זה קיצוני. אוקיי. שאלה 3. קדימה. גברת בוכייה שוקלת לרכוש מכונה לחימום בורקס להלוויות. המכונה צפויה להניב תקבול שנתי קבוע של 10 בתום כל שנה, אבל מה? היא נדחית. לא מיד, לאט לאט, לא יודע למה, אולי מחכה שימותו. בהנחה ששיעור הריבית האלטרנטיבית במונחים שנתיים 12 אחוז, מה המחיר המרבי שהגברת הבוכייה או המקוננת תסכים לשלם בעד הנכס היום? אוקיי, שני שלבים או שלב אחד? שניים. בואו ננסה להיות מואזים ולעשות את זה בלי ציר. מה השלב הראשון? בכתום במרכאות? כן. את צודקת שהיה ראוי להדגיש זאת, אז אני מקבל את הערתך. אם לא אמרתי זה לא מוגבל, אבל שיהיה לנו בכל מקרה יותר מודגש, ותודה. אז יש לי רייט ואמפר בשלב ראשון,
ובואו נראה. או, הרייט שלי הוא 12%, אין לי בעיה, זה יהיה סטייג' 1, נכון? האן פר יהיה צ'יטירי פרצי פרוץ, כי זה לנצח. תמיד, לנצח זה צ'יטירי פרצי ופרוץ. ביחד. הפיימנט הוא 10. שיגידל. אין בומבה. וואי, באמת את העיר אותי, את יודעת? וה-FV, 0. מינוס 83, את אומרת? שיגידל. אבל זה הסטייג' 1. זה לא מספיק טוב. עכשיו אני צריך להתייחס לתקופת ההמתנה, ופה מתחבא טריק. מה תקופת ההמתנה? שנתיים. אופה, שנתיים! זה יוצא 66. למה? רגע, למה? כי בשלוש אתה כבר מקבל. זה כמו שבמקרה הקודם קיבלנו לראשונה בזמן 9, ואז אמרנו, מה תקופת הדחייה? שנות היובש המוחלטות, זה היה רק 8. אז יש פה טריק כזה, כשאני פותר את זה מהר, אני צריך לשים לב שתקופת הדחייה היא לא המועד הראשון שבו אני מקבל את הכסף, אלא יחידת זמן אחת פחות. סטייג' 2, ואני ארשום את זה גם, את ההסבר, בסדר? רייט, פרסנטג', אין פר, אני מחכה 2, הפיימנט, קדחת, אפי, שיגדל. כמה אני מקבל פה ב-PV, סופי? שיגדל. יופי. כאשר אנחנו אומרים, שימו לב, הסכום התקבל לראשונה בחלוף 3 שנים, אנו מתייחסים לתקופת ההמתנה ככוללת 2 בלבד. כמו שקודם, הסכום התקבל לראשונה בתום השנה התשיעית, והתייחסנו לתקופת ההמתנה כאילו היא כוללת 8 שנים בלבד. נכון. נכון מאוד. מסקנה, הסכום שהגברת תסכים לשלם הוא לכל היותר שיגידל ואי גידל. זו הייתה השאלה 3. יש כאן רק 8 שאלות, משהו כזה, וסיים. מה, מה? 8 שאלות, בקטנה. מה חלקים? יש לגלום. לא, אבל זה טיק-טק, זה גרעינים. עכשיו אתם גם יודעים איך עושים את זה. בסדר, הראשונות. זה כמו לבדוק את המבחנים הראשונים שלכם. איזה סיוט! אז אתה רואה, כולם טועים באותו מקום. אוקיי. מאחורי הקלעים עם שייקה. אופה. טל סי-די שוקלת לרכוש מכונה לייצור DVD. המכונה צפויה להניב לתקבול שנתי בסך 1,000 בתום כל שנה. 5 שנים קרובות, בלי דחייה, ו-500 שקלים בתום כל אחת משבע השנים לאחר מכן. וזה בגלל שכבר לא השתמשו כל כך ב-DVD וכאלה. טוב, בהנחה ששיעור הריבית האלטרנטיבית השנתית 15%, מה המחיר המרבי שתסכים גברת CD לשלם בעד הנכס היום? עכשיו, כאן אין לי תקופת דחייה. כאן יש לי 2 סדרות. לא צריך לחלק לדעתך? לא, לא צריך להתחיל מהסוף להתחלה. תמיד מהסוף להתחלה בערך נוכחי. כי אם אתה תעשה מההתחלה לסוף, המחשב לא יזכור לך את הסדרה הראשונה. זה כמו שאני נניח אגיד לך... אני חושב עד 5 שנים. ואז... ואז זה זמן היחס שלי. ואז זה זמן היחס שלי. זוכר אותו בצד? זה לא אלגנטי, נגיד חלב. זה כמו, בוא ניקח את הנייר טואלט הזה עם הקורונה. יש לי פה 2 חיתוכים, ואני רוצה להעביר את כולם לפה. נניח שפה זה העובד, בסדר? אז אני אומר, יש לי 2 דרכים לעשות את זה, בסדר? דרך אחת זה לקחת את זה,
ולמה זה לקחת את זה? דרך יותר יעילה, היא לקחת את זה, נגיע את הלאה, אז לעשות. יופי, זה מה שאני רוצה לעשות. כן, ואז אנחנו אומרים, כאשר זה עזרים ויזואליים מתקדמים ביותר, כך, גם כאשר נדרש לחשב ערך נוכחי של סדרות הכוללות שינוי בפרמטרים, ומה זה שינוי בפרמטרים? זה אומר, בסכום ההפקדה, בריבית וכיוצא בזה, אנו נפצל את הסדרות, ונעבוד מהסוף להתחלה. וכדי שזה יהיה טיפה יותר נעים לעין ולאוזן, אז אני גם אערוך כאן ציר זמן, שמאוד עוזר בפעם הראשונה שאני רואה דברים, ורק אז נפעל עם השלבים ביחד איתכם. רגע, אוי, ככה. יש לנו פה זמן. 1, 2, 3, 4, 5. ותקבול, גברת סידי שלנו מקבלת 1,000, 1,000, 1,000, 5 שנים. לאחר מכן, בתום כל אחת משבע השנים העוקבות, וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה, עד, סליחה? עד 12, שזה התשלום השביעי, אבל זה לא קריטי לדעת מתי זה מסתיים, שזה לא יטריד אתכם יותר מדי. העיקר לדעת שיש שבעה תשלומים, של 500. בכתום ובצהוב. לא, מהסוף להתחלה תמיד בערך נוכחי מורכב, תמיד. איי וואה. סליחה? שימו לב, אוקיי. אז יש לנו rate, amper, pv, payment, fv. יש לנו stage 1 שהוא כתום, ויש לנו stage 2 שהוא צהוב. בסטייג' 1, 15% ריבית, 7 תשלומים זה נהדר ו7 שנים. נכון. יופי. נכון. ערך נוכחי שהוא לא סתם סדרה, עושים תמיד מהסוף להתחלה. 2,080. 2,080? וואו, צ'יטירי! וסטייג' 2, צהב הווי. כן. אז הרייט. זה מה שהיית מוכנה לשלם, כן. ה-N? נכון. נכון. יפה, ה-FV בשלב העוקב הוא ה-PV של השלב הקודם, אבל בסימן מתמטי נגדי או הפוך. 7,260. לא, רגע, לאט לאט, 4,000? ככה? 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 כן, סידי. נכון. תמיד. ולכן... כן? טוב, ננסה. יש לנו פיווי, פיווי של מה, שייקה? של רייט, של 15%, של אמפר, שהיה 5, של פיימנט אמאונט, 1,000, של פיוטר. סגור, סוגר, פאף. כן, זה נכון. מסקנה,
המחיר המירבי שתסכים טל סידי לשלם היום, בעד הנכס, הוא. אוקיי, גייס. יפה, נכון? לא, יש עוד. בוא נעשה עוד קצת. בקטנה. עוד קצת, עוד קצת, זה טיק טק. זה 10 דקות. אוקיי, בקטנה. חבר'ה, רואי. מי זה רואי קופיץ? כן, רואי קופית. קול? קול. קול, אוקיי. אז רואי קופנגן, מעוניין מכונה שתתערבב לאנשים במוח ותתערב, סליחה, ותסייע להם בשחזור חוויות מתאילנד. בסדר? אחלה מכונה. המכונה צפויה להניב לו 5,000 שקלים. איפה השוס? בתחילת כל שנה. 10 שנים. בהנחה ששיעור הריבית השנתית האלטרנטיבית 4%, מה המחיר המרבי שצריך לשלם היום בעד הנכס? האם יש פה תקופת דחייה? לא. לא. אין כאן תקופת דחייה, ולכן יש כאן חישוב אחד ויחיד, קצר, נכון, אמרנו? יופי. אין כאן תקופת דחייה, חישוב אחד ויחיד, רק צריך לשים לב לעובדה שהתשלומים בתחילת כל שנה, ולא כמו בסוף כל שנה, בסטנדרט. עכשיו, או, אז רגע. ואז אנחנו אומרים, במחשבון הפיננסי יש כפתור שנקרא סט. נכון באקסל אין את זה? תכף נראה איך עושים את זה באקסל. בסדר? במחשבון הפיננסי, סט, צריך לשנות אותו לבגין. תכף נראה מה עושים באקסל שאין לנו את זה. למה? עושים את זה אחד. איווה, יופי. כן. אי אחוז, 4. אין פר. 10. תחילת כל שנה, 10 שנים. לא, זה מ-0 עד 9 אם אתה רוצה. למה 10? מ-1 בינואר 2000. עד... לא, מ-1 בינואר נניח 2001, עד 1 בינואר 2010. תחילת כל שנה. ויש לנו כאן את ה-payment, שהוא 5, ואת ה-FV שהוא קדחת בלצלחת, ההבדל הוא שכאשר אני מיישם באקסל, זה יהיה באופן הבא, הנוסחה הכללית היא PV של של אמפר, של פיימנט, של אפי, אבל עד עכשיו התעלמנו מזה כי זה לא שדה חובה. ברגע שאני בביגין, אני צריך להזין כאן כמדומני אחת, תכף אני אבדד. למעשה, הנוסחה רגילה, אך יש להוסיף פרמטר נוסף בסופה אחת, שמייצג תחילת תקופה. ובהשמה, אני מקבל rate שהוא 4%, 10 תשלומים, שיגידל, שיגידל, payment שהוא 5, FV 0 ו-1, אני רק מוודא, 4%, 10, 5, ו-future value, optional, נעשה 1, שיגידל, 45-55? אה, נכון. 42-42. עשיתי 0-1. הנה, כל הכבוד. וואו, שתראי, טיק טק, אתם רואים? סגרנו את זה. רק לשים לב לרעיון שאם זה בתחילת תקופה, אני לא משנה כלום. סליחה? יכול להיות, נראה. רגע, אני צריך את תחילת תקופה, זה מה? שיש לנו כאן עוד פרמטר בסוף, שנקרא תחילת תקופה, שהוא אחת. אתה לא מקבל, אתה מפסיד תקופה אחת פחות. אני מפסיד, האחוז... כן.
אוקיי. בסדר? דוקטור אייל להב. מרצה פה, דרך אגב, תואר שני אבל. שוקל לרכוש מזדה חדשה והיא עולה לו 150 אלפי שקלים. במידה וירכוש אותה בעסקת תשלומים, הוא יוכל לשלם בעדה 14 תשלומים של 10,000 כל אחד, סוף שנתי בגיל, אבל איך יכול להיות? 14 כפול 10,000 זה פחות מהעלות. מחכה לך שושן צחור בסוף התהליך, 70,000 שקלים שתצטרך לשלם כבומבה בנוסף. ושואלים, מהי הריבית השנתית המגולמת בעסקה? חבר'ה, האם יש פה דחייה, שינוי פרמטרים וכאלה? לא. עסקה, תשלומים, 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 בומבה בסוף, מחפשים את הריבית, היי וואלק. אז נעשה רגע, רייט, אנפר, פיווי, פיימנט, אבי. יש גם ריבית וגם בומבה? אני צריך למצוא את הריבית, הבומבה נתונה, אני ברוך השם. לא, אתה משלם גם ריבית וגם בומבה, זה הרבה מעל המאה הרבה. הריבית מגולמת בבומבה. אני מבין את מה זאת אומרת, המחיר של הריבית. בואו נראה, האמפר שלי, כמה הוא יהיה? 14. נכון, כי יש כאן 14 תשלומים שנתיים. והפיווי הוא מה? הפיווי הוא 150 אחים ואחיות, כי המכונית הזו, מה שהיא שווה, מה שהיא עולה, או הערך שלה במזומן, הפיווי שלה 150 אלף. שווי הנכס, לא, זה שווי הנכס המתקבל כתוצאה מהחתימה על ההסכם. אני מקבל מכונית, וזה השווי שלה היום. אני מתחייב לשלם בעדה, אני, דוקטור להב, נכון, ובנוסף אני אשלם, נכון, ובעצם הפתרון או הסולב יהיה על הריבית, יש פונקציית רייט גם באקסל וכן הלאה, כמה זה יוצא? וואו! כלומר, המסקנה... אם זה כסף שאתה מקבל. הריבית השנתית המגולמת בעסקת התשלומים היא 3.7% לשנה. יותר טובה מהריבית שלך, חיים. לא פותח עיניים, כן? עוד שתי שאלות מלבד! שתי שאלות! ואז אתה ניגש הביתה, עכשיו מה הדבר הראשון שאתה עושה שאתה מגיע הביתה? פותח את מטלה 4! פותח את מטלה 4, שקס לו! אוקיי. ממית את היום לעולם מחר לעבודה. בדיוק. חבר'ה, טוקי גדול מעוניין לרכוש פיצוחים, והם עולים במזומן 100,000. היבואן אומר, בוא תשלם על זה בתשלומים שהם תחילת חודשיים, 3 שנים. אם הריבית החודשית בהסדר היא 1%, מה התשלום התקופתי הקבוע? שאלה מהירה כזאת, כיאה לשעה, כי הכל פה סטנדרטי, רק מה? תחילת תקופה, זה אומר לשים ביגי. אז סט במחשבון פיננסי זה יהיה ביגין, רייט, אמפר, פיווי, פיימנט, אפי. התשלומים הם חודשיים. בשלוש שנים יש 36 תשלומים חודשיים, לא פלוס אחד ולא כלום. רגע, סליחה. כן.
עושים PMT, ואז מתחילים. הרייט שלי הוא 1%. ומספר התשלומים, 36. וה-present value שלי הוא 100. וה-future value הוא קדחת. ובסוף יש לי beginning. זה הכל. יאללה. אם אתה רוצה פיצוחים, תשלם 3-2 בחודש. שאלה אחרונה! קצרה גם, אותו. טוקי קטן רוצה פיצוחים שעולים 20,000, במזומן. והוא מציע הסדר שיכלול תשלומים סוף חודשיים 3 שנים, אבל גם 2,000 שקל בסוף. היי וואלק. אז הרייט שלך הוא חצי. אז אתה אומר לי הרייט הוא חצי. מה עוד אתה אומר לי על האנפר? מה אתה אומר לי על ה-PV? יש לי פה FV? בומבה בסוף. עכשיו סולב על הפיימנט, סגרתם את העניין? כן. חצי, סליחה, תודה. רגע, בוא נראה אם חיים יפת עושה את זה, לא? לא, סגרת מחשב. עודד את זה. סגרת מחשב. עודד את זה. מחשב את אמר את דברו. לא, הנה, מחשב. PMT, 0.5%, מספר התשלומים 36, הפרזנט הוא 20, פיוטשר 2,000 במינוס, וזהו. סליחה? תיקנתי, אבל צריך רק להוסיף פה. יפה, יפה, יפה. וכך אם כן הקיץ הקץ על המפגש הנוכחי, רבותיי! מטלה 4 כבר באתר ו... דרכת תתרגלו את מה שעשינו בחלק השני של המפגש, תהנו, תרבחו ותסעדו. שאלה, אם לא...